начинаем. Да. Давайте начинаем с руками. Руки сюда. И открываем, закрываем. Настолько привлекательно, я чувствую пользу, что я не в состоянии от чего-то отказаться, понимаете? אני חייב לברך אתכם על כך, אני חושב שהרעיון הוא יוצא מן הכלל, במיוחד אם אפשר יהיה לחסוך את ההליכה ברגל או ההליכה באוטו למרפאה ולעמוד שם בתור או לקבוע, אם ישנה אפשרות אונליין לדבר עם הרופא ולהתייעץ וכולי, זה תהיה המצאת הדור, יוצא מן הכלל. תודה, אני מעודדת אותך לא לוותר על ההליכה, אבל לא למרפאה. בוודאי שההסתכלות הזאת שאני מסתכל, לפחות פעם ביום, לפעמים גם פעמיים ושלוש, על ההתעמלויות האלה, זה מאוד עוזר לי. כן, כן, אני שומעת אותך. מרים, כיף חלק? كثير منيحة بلانية نعم أني بنوني بعرف شبابة גדולה שובבה גדולה بعرف יופי, אז קודם כל בוקר טוב, אני שמחה שאנחנו נפגשות היום שוב. есть да Маечка, здравствуйте. Хорошо выглядите. Очень хорошо выглядите. Молодец. Как ваши дела? אוקיי, בסדר. טוב, אני חושבת שאנחנו עלינו על זה.